אז מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לביקורת על החלוץ גרידמן 88 רייטינג. אז בואו נתחיל בסטטים שלו: 90 אג'יליטי, 90 ריאקצ'ן, 86 ספייס, 83 ג'אמפינג, 88 פינישינג, 87 דריבלינג, 87 וולס, 91 אטאק פוזיישן. וורק רייט שלו הוא היי מד, סקיל מוב 4, וויק פוט 3. בסך הכל הסטטים נראים מצוין. ה-15 סטייל שאני ממליץ לשים לו זה אנטר. למה? להעלות את הפייס, שזה 86 זה לא הכי טוב לחלוץ, אבל אתם יודעים, 88-89 זה תמיד הרבה יותר טוב, הרבה יותר קל להגיע לכדורים. כשאתם שמים לו אנטר, ככה הסטטים שלו יראו: 96 פייס, 91 שוט, 97 וולס, 87 לונג שוט, 98 פינישינג, 99 אטאק פוזישנינג. זה נראה מטורף. אז בואו נתחיל בדברים הטובים שבו ובדברים הלא טובים. הדבר הראשון זה המהירות שלו, הנה אתם יכולים לראות דוגמה בעוד כמה שניות. המהירות שלו באמת שהיא טובה מאוד כדי לעבור בלמים, לא בשביל לעבור LB ו-RB. הדריבל שלו מצוין, הבול קונטרול שלו באמת טוב מאוד. התזוזה שלו זה אחת הסיבות למה אנשים קונים אותו, כי בלי התזוזה שלו לפי דעתי הוא לא שווה את הסכום הזה. ויש לו את התזוזה הזאת וזה אחד הדברים החשובים ביותר אצל חלוץ. הפיניש שלו, הסיומת שלו ממש ממש טובה, הוא כמעט ולא החמיץ. 4 סקיל מוב, זה מאוד מאוד חשוב בשביל לעשות סקופ טרן בשבילי ועוד הרבה עוד הרבה תרגילים אחרים. הזריזות שלו ממש טובה, הוא מרגיש עם דריבל הרבה יותר טוב והוא מרגיש עם הרבה יותר פייס שהוא עם הכדור. עוד דבר זה הבעיטות שלו, בסוף הסרטון אתם תראו שהוא מביא די הרבה לונג שוטס, בסרטון אתם תראו שהוא מפקיע הרבה גולים מחוץ לרחבה. הדברים הפחות טובים אצלו זה הפיזיות, שגם זה לא כל כך גרוע כי יש לו פייס. מינוס השני והאחרון זה הרגל החלשה שלו, 3 סטאר וויק פוט, שאני אישית לא יצא להתקל בזה שהוא עושה פאשלות עם הוויק פוט שלו, ואם גם יצא יש לי אותו קרוב ל-100 ומשהו משחקים, אז זה יצא 3 פעמים שזה באמת כלום. בסך הכל, אם הוא שווה את הכסף, לפי דעתי הוא כן שווה. אם אני במחשב והוא עולה במחשב, בסוף 350 אלף וקניתי אותו, אז הוא מאוד שווה את הסכום, כי אני יודע שבאקסבוקס הוא עולה בסביבות ה-200 אלף וגם בפלייסטיישן 4. עוד דבר, הוא שחקן קבוצתי מאוד, הוא הרבה מאוד פעמים יעשה את התנועה הנכונה בשביל להביא כדור ולא רק בשביל להפקיע, שזה דבר מאוד מאוד טוב. אני אשאר לכם עוד כמה קטעים כדי שתוכלו לראות עוד כמה גולים שלי איתו. אז זה הכל, אם יש לכם שחקן ספציפי שאתם רוצים שאני אעשה עליו ביקורת, תרשמו בתגובות ואני אקנה אותו ואעשה עליו ביקורת. תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי. He just got the knack, hasn't he? On to Andreas Mundt, and he's found the back of the net again. It's part of the pitch. And here's the shot. Goal! They lead by two now. Took the chance nicely, and that really has given them much